במעצב ומתנס אינטראקטיב. אני עצמאי כבר 5 שנים. לפני 4 שנים הקמנו את מתנס, עודד ערד ואני. בתוך שנתיים הגענו למצב שהיינו 11 עובדים, ועכשיו אנחנו 4. הנה השלוש האחר. וזה אחלה. כי אנחנו עוברים שינויים, ושינויים זה טוב, ודווקא אם אנחנו לא נעבור שינויים, אז אני אתחיל לדאוג. ובגלל שזו הרצאה קצרה והקונספטים שאני רוצה להעביר הם כאלה קונספטים רחבים, אז אני הולך להשתמש בהרבה רפרנסים, ויש איזה קישור שנעלה בסוף ההרצאה, והוא יהיה באתר של New School, והוא גם בפייסבוק שלי, ויהיה גם בפייסבוק של מתנס. אז אני ממליץ לכם בחום לראות את הקישורים האלה. ואנחנו התכנסנו כדי לדבר על איך הופכים להיות מעצבים עצמאיים ומאושרים ומצליחים וכאלה. וביקשו ממני לדבר על הנושא הזה. לא יודע באמת איך עושים את זה, אבל אני אגיד בכל זאת. ואני חושב שהנושא הזה לא טוב, והיוזמה שלכם היא מבורכת, כי הצד העסקי של העיצוב הוא צד נורא גדול. ואני מוצא את עצמי יותר ויותר מתעסק בפעולות היקפיות, איך שאני קורא לזה, שזה בעצם הצד העסקי של פעולות העיצוב. והוא חשוב לי, כי אני בעיקר מתעסק עם לקוחות, אני לא מנסה להשיג לקוחות, את זה מתנס עושה טוב מאוד, ועודד מטפל בכל העניין של הצעות מחיר וכאלה, אז אני לא צריך לדאוג לזה כל כך. אז אני מתעסק בעיצוב גרפי ובחוויית משתמש ובניהול פרויקטים, ואני מלווה את הפרויקט מהרגע שהוא נכנס עד לרגע שהוא יוצא. אז בעצם אני חושב שהפעולה שאני עושה זה סוג של שימור לקוחות. יפ, אחר כך אני נותן אותם חתומים, אז לא באמת. אוקיי, נעבור שקופית. וואלה. שזה אחלה שרואים את השקופית הזאת, כי... אז אני חושב שעיצוב במיטבו זה גם עיצוב וגם פעולות היקפיות, שזה אמרנו שזה סתם לדוגמה חשבוניות, קבלות, הצעות מחיר, מחשב להתקלקל, ביטוח משכורות, אתם מכירים את זה, אני בטוח. וככל שגדלנו, מתנס, התחלתי להתעסק בעיצוב פחות ופחות, עד שהגעתי למצב שרוב הזמן שלי הוא פעולות היקפיות, ולפי דעתי זה לגמרי עיצוב. וזה חייב להיות ככה, אני מתאר לעצמי. וחשוב לכם להבין את זה. ואם אתם לא מבינות את זה, אז חבל. בכל מקרה, אתם חייבות להיות מעורבות וחייבות לתת את ה-say שלכם. גם אם יש לכם שותף שהוא קצת יותר מבין בכל העניין הזה של ההיקפים. הצד העסקי זה הצד מהצדדים הראשונים שהלקוח שלכם יראה כשהוא יפגוש אתכם על שולחן הדיונים והצעת המחיר וכל השטויות האלה. אבל מה זה שימור לקוחות בתכלס? מה אנחנו חושבים שאומרים לנו שימור לקוחות? אז הרבה פעמים אני חושב בכל מקרה על פלאפון, שהתקשרו אלינו לפני כמה ימים ואמרו לנו, יש לנו אחלה הצעה בשבילכם במקום לשלם 1,200 שקל בחודש, שלמו 400, ואמרתי, hell yeah, וכאילו, והתחייבנו על עוד איזה 3 שנים, אבל אנחנו חוסרים כמה אלפי שקלים בשנה, זה אחלה. אז זה שימור לקוחות מבחינתי, אבל מה זה שימור לקוחות בעיצוב? אז הנה כמה מחשבות שהיו לי לגבי שימור לקוחות בעסקי העיצוב, שאולי זה לקוחות מאושרים, מרוצים או מסופקים. ואני יכול להגיד לכם שזה לגמרי nice to have, לקוחות מאושרים. היו לנו פרויקטים שהרבנו עם הלקוחות שלנו, שחזרו אלינו לסיבוב שני, והיו לנו פרויקטים שהסתכסכנו עם הלקוחות למוות, והם המליצו עלינו ללקוחות אחרים. אז כנראה שזה לא עוזר. את הדבר הבא אתם בטח מכירים, שהלקוחות מבקשים יותר ממה שהם שילמו עליו. אז האם לתת ללקוח יותר ממה שהוא ביקש, יותר ממה שהוא שילם עליו, אם זה לקוחות, שימור לקוחות? אז אני חושב שלא, כי הרבה פעמים אנחנו עומדים על שלנו, ואנחנו לא נותנים ללקוחות את מה שהם חושבים שמגיע אליהם, ועדיין הכל על מי מנוחות, והלקוח מרוצה, והפרויקט יוצא לאור, והכל מגניב. אז זה גם כן לא. האם שימור לקוחות בעיצוב זה שהסכמנו עם כל מה שהלקוח אמר, תעשה לי את זה ברור, תעשה לי את זה פינות עגולות וכאלה? אני גם כן חושב שלא. כאילו, אני יודע שלא.
הרבה פעמים אנחנו לא מסכימים עם לקוחות שלנו כי הם אומרים דברים שאנחנו לא מסכימים איתם, ובכל זאת הם מרוצים וחוזרים אלינו וכאלה, אז כנראה שזה גם כן לא העניין. אז איזה סוג של עסק אנחנו? ומה זה שימור לקוחות בעולם הייצוג? מה זה, הלקוח תמיד צודק, אנחנו מקדונלד, 30 ימי החזרה, איך מודדים אותנו בכלל? בעצם אני יודע, הם מודדים אותנו לפי העבודה שלנו, לפי התוצרים שלנו, לפי דרכי הפעולה שלנו, איך שאנחנו מדברים, מתנהלים, מנהלים. הדברים האלה הם שיקבעו בסופו של דבר אם הלקוחות שלנו יישארו איתנו. ובלי קשר, אני מקווה שנגיע ממצב של שימור לקוחות ולבחור איזה לקוחות אנחנו רוצים לשמור, שזה הדבר בתכלס. ואני אתמקד בשלוש נקודות שאני חושב שהן חשובות. שירותיות, נקודה ראשונה. אז בתכלס, רוב הלקוחות שלנו הם אנשים טובים, והם יכולים להיות גם ממש אחלה, והם יכולים להיות אחים שלנו, חברות שלנו, או whatever. אבל הם לא תמיד יודעים מה טוב בשבילם, כי הם לא יודעים את המילים לתאר את מה שמפריע להם. הם בדרך כלל אנשים נורא אינטליגנטים, הם פשוט לא מכירים את השפה העיצובית, ואפילו אני, כמעצב, הרבה פעמים נתקע על מול עיצוב, שאני לא יודע איך פונות. אני צריך להתיישב מול המחשב ולהתחיל לנסות ולהזיז וכאלה, כדי לדעת ולהגיד מה מפריע לי בעיצוב מסוים. אז מה אני יכול לצפות מלקוח, שזו פעם ראשונה שהוא עושה פרויקט עיצובי? שהוא לא יודע עיצוב, שהוא מדבר באם אני אוהב את זה או לא אוהב את זה. הוא בטח לא מבין את המורכבות שבדבר, והוא לא מבין את הזמן שאנחנו משקיעים בזה, את הניסיונות שאנחנו נותנים, הוא לא רואה את זה. ויכול להיות שהלקוח הזה, שהוא בן אדם מדהים ומבריק, ייצר לנו חוויה שלילית ותחושת תסכול על הפנים. אז אני חושב שחלק גדול משירותיות זה למנוע את התחושת תסכול הזאת. וכמה דברים שכדאי לכם לזכור כדי לתת שירותיות טובה, לפחות לפי איך שאני רואה את זה, זה לפעול לטובת הלקוח. שלא היינו עושים את הפרויקט בלי הלקוח, והתפקיד שלנו זה להחזיק אותו ביד וללוות אותו לאורך כל הדרך. ובשביל ללוות אותו לאורך כל הדרך אנחנו צריכים לדעת את הדרך, וזה מצריך הרבה ניסיון ואורך רוח, אבל זה בהחלט מונע תסכול. אבל מעבר לטובת הלקוח יש להם את טובת המוצב. הרבה פעמים חוסר הניסיון של הלקוח, או מחשבה לא מנומקת, או אחזות באידאות כאלה, גורמים למוצר ללכת לכיוונים שהם די מוזרים, בוא נגיד. אבל אם אנחנו נהיה כלבי השמירה ונעמוד על שלנו, ובאמת בסופו של דבר המוצר יצא יותר טוב, אני חושב שהלקוח יעריך את זה, ובעקבות זה גם נצליח לשמר אותו. יש לי ציטוט אפילו שעודד הכיר לי, שאם יש לך אויבים, אז סימן טוב, זה אומר שהמטה שלך. ווינסטון צ'רצ'יל. עוד דבר טוב בשירותיות זה החשיבות של להסביר את עצמך. תחשבו על כל מה שאתם עושים. חשוב להסביר את הסיבות לפעולות שלכם. זה מייצר תחושת ביטחון אצל הלקוח, מאפשר לו לקחת החלטות יותר שקולות, ולגרום לו להבין שזה לא משהו שנעשה ככה על הדרך. ריספונסיביות, זה עוד משהו חשוב. תגיבו מהר למיילים, תחזרו לטלפונים, אפילו אם אין לכם שום דבר, דאגים. היי, קיבלתי את המייל, תודה, ביי. אני אתקשר אליך מחר, נדבר בהמשך. אל תשאירו את הלקוח באפלה, שוב, זה יוצר אצלו תסכול, ותסכול זה דבר שאנחנו רוצים להימנע ממנו. ישירות, אם אתם לא עומדים בזמנים, אז תגידו, ואם משהו לא נראה לכם, אז תגידו, לי חוסר נעימויות וכאלה. יחס אישי, זה גם כן אחלה. בגדול, עדיף להתקשר ללקוח, ואני לגמרי מאמין שטלפון אחד שווה 10 מיילים, פחות או יותר. ושפגישת עבודה אחת שווה לפחות 2 איטרציות. מתמטיקה. שפה משותפת. אם הלקוח שלכם מקצוען, דברו גבוה. אם הוא מישהו שרק עכשיו נכנס לתחום, אז תנסו לדבר במושגים קצת יותר ברורים.
בכל מקרה תיישרו קו. נקודה נוספת. מידתיות. מה זה מידתיות? עוד שאל. זה לא לקחת דברים לקצה. סתם לדוגמה. אם יש לקוח שרק עכשיו יצר איתכם קשר, והוא שלח לכם מיילים באורך הגלות, ועשה איתכם פגישה שלקחה איזה שעה וחצי, ואחר כך הוא רוצה עוד פגישה ועוד פגישה עם אנשי טכנולוגיה, ומפציץ אתכם במיילים, ו-NDA מטורפים באנגלית, ויכול להיות שזה לא שווה את הזמן. יכול להיות ששווה לכם להשקיע לקוחות שנמצאים in reach, יכול להיות ששווה לכם להשקיע יותר לקוחות שכבר יש לכם, מאשר להתאבד על הלקוח שאולי ייכנס. מידתיות זה גם לדעת להסתכל ללקוח בעיניים ולהגיד לו, תשמע בחור, נתתי את כל מה שהתחייבתי, את כל מה שרציתי לתת, את כל מה שאני מאמין שראוי לתת, ויותר מזה אתה צריך או לשלם לי או לחפש מישהו אחר. ולעשות את זה ברגוע, לא צריך להגיע לקצה בשביל להגיד משפט כזה. כי למרות שהלקוח משלם לנו, זה אנחנו שחיים עם הפעולת עיצוב הזאת, וחיים עם זה, זה מה שקורה. ואם זה לא כיף, אז גם לא כיף לי בחיים. ואני לא מצליח לנתק את עצמי מתוך הדבר הזה. אני הוא העסק, ואני המעצב, ואני זה שעושה את הדברים האלה, ואכפת לי, וואלה. אני מצפה מעצמי להיות נוכח, וזה מה שדוחף אותי קדימה. אם יש לקוח שמוציא ממני צדדים פחות חיוביים, או שגורם מתסכול, אז אני מוכן לשחרר אותו. וכמובן שלעשות זאת במידתיות. כי לשחרר אותו, לפרק את החבילה, זה הדבר האחרון שאנחנו עושים בפרויקט. מה שאני מנסה להגיד זה שלא צריך ללכת כל כך רחוק בשביל לעשות את זה. כמובן שעדיף לי לשלם מראש. כמה טיפים לגבי מידתיות, זה הצבת גבולות ברורים, להבין את הסקופ, לדעת למה אתם נכנסים, לא להשאיר שום חור שניתן לפרשנות מצד הלקוח, ואם זיהיתם חור כזה, אז תסתמו אותו בהצעת מחיר הבאה. אגב, הצעות מחיר, תבנו הצעות מחיר מגובשות וחוזה שאתם עומדים מאחוריו, הוא זה שיעזור לכם, והוא זה שאתם תוכלו אולי לנפנף בו, למרות שלא כדאי. ואמרתי שאני אתן קישורים, אז לגבי התפיסה הזאת של איך לעשות חוזים וכאלה, אז יש איזו הרצאה שקוראים לה Fuck You Pay Me. חשוב מאוד שתראו אותה, אז יש את הקישור. יהיה אותו אחר כך. שוב, משהו לגבי גבולות ברורים, זה חשוב להישאר בגבולות הגזרה של הפרויקט שלכם, כי ככה אתם תצליחו ללמוד את היכולות שלכם ואת הביצועים שלכם ואת הזמנים שלכם, כי חשוב שישלמו לכם ועבור הזמן שלכם. עכשיו אני אומר את זה לא בקטע גרידי, אוקיי? בואו נחשוב על זה רגע. ברגע שאתם עובדים על משהו שהוא מחוץ לסקופ, זה שווה ערך כאילו אתם נותנים ללקוח כסף. הדבר הזה הופך להיות הרבה יותר ברור שאתם מעסיקים אנשים, כי אז אתם משלמים למישהו כסף כדי לתת ללקוח עבודה בחינם. לא נשמע לי גרידי. ויש עוד דרך לפתור את זה, כאילו, אגב, לא גרידי. בואו תגבו 50 שקל לשעה ותחייבו את 100% מהשעות במקום לגבות 150 שקל לשעה ולחייב רק על שליש מהזמן, ואני יודע שאנשים עושים את זה. אנחנו עשינו את זה בעבר לצערי, כאילו איזה חוסר נעימות כזה. חשוב שתעמדו על שלכם. Stand your ground. אל תרפו על דברים. בפעולת העיצוב יש הרבה דברים שמשתנים, מן הסתם. אנחנו לא יודעים באמת למה אנחנו נכנסים, יש הרבה אילוצים וכאלה, אבל יש דברים שאנחנו לא מוכנים לוותר עליהם, כי אנחנו חתומים על הפרויקט הזה. ואם הלקוח עובר את הקו הזה והוא מבקש ממכם משהו שאתם לגמרי מאמינים שזה לא לעניין, אז אל תרפו. מצד אחד. מצד שני, choose your battles. יש פעמים שעדיף לעשות משהו בחצי שעה, שעה, ותולט את גור מאשר להתחיל להיכנס לביקוחים עם הלקוח. נקודה אחרונה לגבי מידתיות זה להגיד לא, אם כבר שמתי את זה בכותרת, ולהתחשב בסוג הלקוח. עכשיו זה נושא גדול, וכבר הזכרתי אותו מקודם, אבל להגיד לא זה זכותכם, וזה לא פחות ולא יותר מכלי העיצוב לעתיד שלכם.
שוב, קישור להרצאה, תראו את ההרצאה Saying No שתופיע. אבל בגדול זה לדעת עם איזה סוג לקוחות אתם רוצים לעבוד. ולחשוב על אם הלקוחות שאני עובד איתם, הם הלקוחות שאני רוצה לעבוד איתם. כי בזמן שאני עובד עם הלקוחות שאני לא רוצה לעבוד איתם, יש בחוץ לקוחות שאני כן רוצה לעבוד איתם, ובגלל שאני עובד עם לקוחות שאני לא רוצה לעבוד, אני לא יכול להגיע אליהם. אז תהיו הרבה יותר קלים עם לשחרר. זה אולי לא יעשה אתכם מוצלחים יותר, אבל אותי זה עושה מאושר יותר. אוקיי, נקודה אחרונה. לרצות להיות טובים יותר. עכשיו, אני לא יודע מה נוכל להגיד לגבי לרצות להיות טובים יותר. לי יש רצון להיות טוב יותר כמעצב, ועם השנים גם פיתחתי רצון להיות טוב יותר כבעל עסק, בכל ההיקפיים האלה שדיברתי עליהם מקודם. אז יש לי את הרצון, כי אני בטוח שהיכולת קיימת אצל כולם, כי עיצוב טוב הוא לא אלכימיה והוא לא קסם, והוא ניתן ללמידה. והנה כמה טיפים שלי למעצבים פעילים. כוח סבל, או סבילות, או גריט, או איך שנקרא לזה. המשחק שאנחנו משחקים בתחום העיצוב הוא משחק ארוך טווח, הוא נמדד בשנים. ואנחנו כל הזמן נכשלים, אבל תמיד משתפרים. ואם לא נדחוף את עצמנו לכיוון להשתפר, אז אנחנו פשוט כל הזמן ניכשל, וזה די מתסכל. ואגב קישורים, אז יש את ההרצאה של אנג'לה לי, משמה, שקוראים לה גריט, והיא מדברת קצת סטטיסטיקות והשראה לגבי היכולת לדחוף קדימה ולראות את התמונה הגדולה, ולא להתקע ביום יום. גריט, כן. G-R-I-T. אז כן, צריך לשנות את תנאי העמידה ולהתחיל להסתכל בשנים. עכשיו 5 שנים אחרי שאני עצמאי, אז אני יכול להגיד שכבר הפכתי להיות מקצועי או מקצוען, ואנחנו כן משתפרים עם הזמן, אז פשוט תמשיכו לדחוף. אבל הדבר הזה נכון רק אם אכפת לכם. היי. תראו איזה לינק אני הולך לתת של הבן אדם שנמצא פה ממש. כל הכבוד. אז כן, אז רן כתב על, על אכפתיות, וזה פוסט נורא חשוב לפי דעתי. וכבר אמרתי לך שכשעודד ואני קראנו את זה, אז פתאום אמרנו, אוקיי, נכון, זה מרכיב כזה נורא חשוב, שהרגשנו אותו כל הזמן, אבל לא נתנו לו שם. אז לפעמים אני מרגיש שיותר חשוב לי מהעיצוב ומהחוויית משתמש ומהפיתוח של מוצר מהלקוח. זה נורא חשוב לי שהוא יאשר את מה שעשיתי כדי שנוכל להתקדם, אבל זה נורא משנה לי מה הגשתי לו מלכתחילה. שאני עומד מאחורי זה ושאני יודע כל פרט ופרט, ושזה לא נעשה רק כדי לחזלש ולהמשיך הלאה. עוד טיפ לגבי מקצועיות והרצון לשפר זה סביבה. תקיפו את עצמכם באנשים שגורמים לכם להיות טובים יותר. יש הרבה סביבות עבודה שהן לא כאלה תומכות, והעיצוב הגבוה שאתם מדמיינים במחשבות שלכם בכלל לא קיים במקום הזה. יש הרבה אנשים שלא רואים בעיצוב משהו חשוב, וחלק מהאנשים האלה עובדים בעיצוב. אז אנחנו לא רוצים להיות שם, כדאי לכם להיות במקום אחר. בקונספט אחרון שהוא קצת כזה מעורפל, זה ידיעת הבלתי נודע. וביטחון. מה זה ביטחון? אז ביטחון הוא נגזרת של הבנה, ידע וניסיון. אז כאילו, פשוט תתחילו לעבוד, ועם השנים אתם תצברו את הביטחון הזה. אבל הבנת הבלתי נודע זה היכולת לצפות את הבלתי צפוי, או לפחות לדעת שהכל מורכב מבלתי ידוע. ולהוריד את המשקפיים הוורודים, ולהבין שהכל הרבה יותר מורכב ממה שהוא נראה. וכדאי ללמוד מאחרים. מקולגות, מבעלי עסקים אחרים, אפילו מהבן אדם בפלאפל מתחת. כל ניסיון עסקי הוא ניסיון חשוב. תלמדו מהרואי חשבון שלכם, מהיועץ הכלכלי שלכם, מהעורך דין שלכם וממי לא. וכדי להבין את הקונספט של הבלתי ידוע, אז Think Fast and Slow של דניאל קנמן, גם כן ספר נורא חשוב בעניין הזה.
איך עברנו ל... תודה לך. אז קראתי להרצאה The Black Swan. זה היה Black Swan בריל טיים. בנג. ובתכלס אין לי זמן לדבר על הקונספט הזה, אז אנחנו נשאיר את זה אולי להרצאה אחרת. אז אביגי כאילו סוג של דיברה על זה, כאילו צריך להתחיל, לעשות את הדברים ותתעניינו לגבי הקונספט הזה, הוא נורא מעניין, אבל אני לא אכנס אליו עכשיו. בכל מקרה, אני יונתן בן כנען והקישורים נמצאים בפייסבוק שלי ועוד מעט בפייסבוק של מתנז ועוד מעט בניאו סקול ויוזמה מבורכת וכל הכבוד ונתראה בשמחות.